שלום לצופים אשר בבית, אני אליעזר איזיקוביץ', ואנחנו שוב בתוכניתנו פסיכולוגיה ויהדות, המסע בעקבות האושר. מלווה אותנו במסע הזה הרב דוקטור דניאל נשיא מרצה בתחום הפסיכולוגיה וחוקר הקשר שבין פסיכולוגיה ליהדות. בפרקים הקודמים של התוכנית הזו עסקנו בהיבטים שונים של אושר והתמקדנו בשאלה כיצד משיגים את האושר האמיתי על פי תפיסת היהדות. מהו מושג השמחה ביהדות, מהו המושג של סיפוק רוחני כפי שבא לידי ביטוי במקורותינו. בתוכנית הזו הייתי רוצה לבחון אלטרנטיבות מסוימות, כלומר תפיסות אחרות שיש הטוענים שהן עשויות להוביל את האדם אל העושר, ואנחנו ננסה לראות האם יש ממש בטענה זו, האם הדרכים הללו אכן מוליכות אל העושר, או שמא הן מוליכות אל האכזבה. הדרך הראשונה, ואולי הפופולרית ביותר מכולן, היא דרך החופש. כלומר, באים ואומרים לך, אם תהיה חופשי, תהיה מאושר. משאת נפשך להיות בן חורין, מכיוון שמתוך החירות אתה תגיע אל האושר. ובשם המאבק לחירות מתנהלים מאבקים פוליטיים, אידיאולוגיים, כלכליים ואחרים. הרב נשיא, האם יש ממש בטענה הזו? האם היותך אדם חופשי בהכרח הופכת אותך לאדם מאושר? מה דעתך בנושא? <עשה> <עשה> ממש לא. האמת היא שככל שנתבונן בהיסטוריה, אני אגלה שלא די בזה שהחברה המודרנית, שרוממות החופש בלשונה, אה, לא די בזה שלא השכילה לתת מזור לנפשו של האדם, אלא בדיוק הפוך. האדם עצמו נמצא ונדון לשברים גדולים מאוד. בתוכניות קודמות דיברנו על מצבי הדיכאון שהם פושעים וגדלים בחברה המודרנית. החברה המודרנית מדברת הרבה מאוד על נושא החופש, אבל חופש לא זה מה שהנפש של האדם זקוק לו. איפה הכשל? איפה הטעות? למה חופש לא מביא אושר? חופש לא יכול להביא אושר משום שהוא סוג של אנומליה, סוג של היעדר משנה סדורה, סוג של היעדר רפיסות רעיונית, של התבדרות, של חוסר קווי uh, תיחום של גבולות אסור ומותר. החופש בעצם בהגדרתו הוא מתאים מאוד, כי בעצם כשהיהדות מדברת על, על, על חופש, היא לא מדברת במושגים כשאנחנו מבינים את זה. קח למשל את יציאת מצרים. עם ישראל יצא לכאורה לחופשי, החופשי, משעבוד מפני נוקסים וכיוצא בזה, מה שעברנו במצרים. יצאנו לחופשי. מדוע חג הפסח לא קרוי חג החופש? מדוע אנחנו קוראים לחג הזה חג, ה... חג החירות? חירות משמעה ביהדות ההפך הגמור מן החופש. אז לכאורה, מה ההבדל בין החופש לבין החירות? מסתבר שהיהדות מגדירה את מושג החירות זה לעשות מה שנכון לעשות. חופש זה לעשות מה שאתה רוצה לעשות. וההבדל בין השניים הוא רחוק מאוד. בעוד שהחופש זה תעשה את מה שאתה רוצה לעשות, הרצייה עצמה יכולה להיות שגויה, יכולה להיות בעייתית מאוד, יכולה להיות מנוגנת למצפון שלך וכיוצא בזה. באה היהדות ואומרת, מה שנכון לעשות זהו החופש האמיתי, ולשיטתה זה קרוי חירות. היהדות מדברת על נושא החירות. פרופ' אורי פרום כתב ספר בשם החברה השפויה, ושם הוא תיאר את החברה, וגם עוד ספר בשם מנוס מחופש, ושם הוא תיאר את זה שהחברה נמצאת במצב של קריסה, קריסה טוטאלית. החברה בעצם היא לא שפויה. הוא אמר כך, אם החברה בעבר כפתה לאדם מה לעשות, סוגריים חוקי העבדות, היום החברה כופה לאדם מה לרצות. כך שאפילו הרצייה הפנימית, סוגריים החופש שלך, היא לא באמת חופש, זה לא באמת חופש. זאת אומרת, החופש רק מעביר את נקודת השעבוד לרמה עמוקה ופנימית יותר. השעבוד נשאר, רק הוא מוסווה. אתה משועבד להרגלים, לצרכים, לדחפים, לרצונות, ובעצם אתה עובד את עצמך. אתה בעצם כלוא בתוך uh, uh, נוקשות התנהגותית, התנייתית, שהורסת אותך. גם פיאז'ה וגם דרייקוס דיברו על זה בארוכה, ואמרו שהאנומליה הזאת, היעדר קווי התיחום, החברה המודרנית שנותנת לאדם דרור וחופש, חופש וחופש וחופש, הורסת את המרקם של התא המשפחתי, הורסת את האישיות של האדם. כלומר, החופש הוא לא יעד בפני עצמו, החופש יכול לכל היותר להיות במה להשגת מטרות אחרות. נשתמש, אבל אם אין לך... נשתמש במושג חירות. אני רוצה להיות בן חורין. Mm -hmm. היהדות מחנכת אותי להיות בן חורין. Mm -hmm. לא משועבד להרגלים, לתחפים, לרצונות, ולא אה, אה, כזה שאין לו כוח להתמודד עם ובשביל הדברים. ובשביל זה צריך תורה. זאת אומרת, לא מספיק רק לצאת ממצרים, זהו, שחירות, צריך גם לקבל את מעמד הר זיניים. בדיוק. אי אפשר לבוא למציאות שהיא חירות חירות, רמורות החירות, בלי לדעת בעצם איך להשתמש בזה, איך לבנות את עצמך, וזה התורה. אוקיי, אז יירטנו את המושג של חופש, אנחנו מבינים שחופש לבדו לא מביא את האדם לאושר. אבל בואו ניגש לעוד מנטה מאוד פופולרית בתחום הזה, וזה האשליה, או הטענה, שהכסף מביא לאדם אושר. כלומר, אושר... מוליך לאושר. אם רק uh, יהיה לי uh, חוב יותר קטן לבנק, או אפילו אולי יתרת זכות בבנק, אם יהיה לי השקעות, אם יהיה לי כספים, אז אני ארגיש מאושר, uh, בגלל שאני לא אהיה תחת uh, חוסר ודאות, אני לא אהיה תחת uh, חשש מפני uh, העתיד, יהיה לי שלוות נפש, אני אהפוך להיות אדם מאושר. האם uh, מבדיקות, uh, ממחקרים שנערכו, הוכח שבאמת קיים קשר, קיימת קורלציה בין הרמה הכלכלית של האדם לבין רמת העושר שלו. האם שני הדברים האלה אכן קשורים בצורה כלשהי, או שאין שם קשר בין השניים? אני אולי אפתח בסיפור ידוע על, על מנהל מייסד פורד, שהוא פגש אנרי אדם, פורד. אנרי פורט, שהוא פגש אדם, יושב לו על שפת הנהר, ודג דגים. רק הוא תפס אותו בזמן שהוא היה נח. אז הוא אמר לו, תגיד לי, אתה דייג, נכון? הוא אמר לו, כן. אז מדוע אתה נח? אמר לו, עבדתי קשה, עכשיו אני נח. אמר לו, למה שלא תמשיך לדוג דגים? אמר לו, נו, ואז מה? תדוג יותר דגים, תרוויח יותר כסף. אמר לו, ואז מה? יהיה לך יותר כסף, תוכל לפרוס חכות יותר גדולות, תכפיל את כמות החכות, תוכל להרוויח יותר כסף. ואז מה? שאל אותו, אותו, אותו אדם. אז אמר לו, מה פירוש? כשיהיה לך יותר דגים, תוכל למכור בשוק יותר דגים, או אז תרוויח יותר כסף. ואז מה, הוא שאל אותו? אז תוכל לקחת סירה ולהיכנס יותר פנימה. נו, נו, ואז מה? אז תוכל לדוג דגים יותר גדולים, ובשוק תוכל לקבל על זה יותר כסף. ואז מה, הוא שאל אותו? או, oh, ואז כשיהיה לך יותר כסף, תוכל לקחת ספינה גדולה, ושם תוכל לפרוס רשתות, ויהיו לך דייגים שיעבדו, ותוכל להרוויח הרבה יותר כסף. ואז מה? הוא אומר, לא תשמע, כשיהיה לך הרבה יותר כסף, תוכל לשבת לך לנוח על שפת הנהר. ואם תרצה תוכל לדוג דגים בשקט. אמר לו, זה מה שאני עושה עכשיו. במילים אחרות, שבעצם הרדיפה, הרדיפה האובססיבית אחר הכסף, באשליה שזה מה שייתן לאדם את העושר, היא מוכחשת מכל מיני מחקרים שנעשו בעולם. פרופ' דניאל קהלמן ועמוס טברסקי עשו מחקרים גדולים בתחומים הללו, והם הגיעו למסקנה שהעושר זה אחת הפיקציות הגדולות ביותר. מחקרים שפורסמו במגזינים מדעיים הוכיחו בצורה ברורה לחלוטין שאלה שזכו בפיס או זכו בהימורים, ב... ב... רמת העושר שלהם דעכה פלאים מיד אחרי שהם זכו. אחרי תקופה מסוימת זה דעך. נכון, אומרים החוקרים, שעד גובה מסוים, אם האדם הוא עני, הוא לא מאושר. עד גובה מסוים, כבר ההשפעה של הגדלת הכסף איננה משפיעה על הגדלת העושר. ויש טוענים גם למגמה אפילו יורדת. זאת אומרת, ככל שאתה מגדיל את הכסף מסף מסוים, אתה לא מקבל בהתאמה גם הגדלה של העושר. אתה מקבל ירידה במידה מסוימת, גם אפילו חלק מהחוקרים טוענים. ישנם הרבה מאוד אנשים עשירים שהם נמצאים בקריסה טוטאלית, טיפול פסיכולוגי וכיוצא בזה. מרבה, למי שיש לו מנה, אומרים חז"ל, רוצה 200, השאיפה הזאת אף פעם לא תתמלא והנפש לא תמלא. הרדיפה האובססיבית אחר הכסף מותירה את האדם תמיד חבול, מוכה. מתוסכל. במתוסכל. כי הוא היה בטוח שאחרי הכסף יבוא גם האושר, והכסף הגיע והאושר עדיין מתעתע. הכסף לא מביא את האושר לאדם, וגם החופש. בואו נבדוק אופציה שלישית. מה באשר לכבוד? כבוד הוא מוצר מאוד מבוקש, המניע להרבה מאוד מהפעולות שבני אדם עושים, ואת זה אתה כפסיכולוג בוודאי יודע, זהו הרצון להשיג כבוד, לזכות בכבוד. והשאלה שמסקרנת אותי, האם הכבוד יכול להוביל את האדם לאושר? האם אדם מכובד או בעל הכרה שיודעים עליו, שהוא ידוע, שיש מופיע בעיתונים, הוא אדם מאושר יותר? אני חושב שאחת העובדות המפורסמות והידועות זה שכבוד נוחל אכזבה מיידית, משום שהאדם עצמו לא מסופק בכבוד שהוא קיבל והוא מנסה עוד ועוד להשיג כבוד. ישנם תיאורים היסטוריים שתיארו את זה בצורה ברורה. הפילוסוף וויליאם ג'ימס אמר שהעיקרון העמוק בטבע האדם הוא התשוקה לכך שיעריכו mm -hmm. ג'ורג' וושינגטון התעקש שיפנו אליו בתואר עוד גדולתו נשיא ארצות הברית. לא מספיק שיקראו לו נשיא ארצות הברית, הוא לא גדולתו. מסתפק, הוא חייב לשמוע גם את המילה הוד גדולתו. Mm -hmm. קולומבוס התחנן שיעניקו לו את התואר אדמירה לאוקיינוס והמשנה למלך הודו. נו, מה, מה שקודם לא טוב? לא, לא טוב. אני רוצה להיות עם הגדרות הרבה יותר רחבות. רוצה mm -hmm. סמכויות יותר גדולות. קטרינה הגדולה, מלכת רוסיה, הייתה מסרבת לפתוח איגרות שלא היו מופנות אל עוד מלכותה הקיסרית. אם האיגרות היו מופנות אל הקיסרית, לא פותחת. אלא אם כן כתוב, לעוד מלכותה הקיסרית. השאיפה הפנימית של האדם לעוד ועוד כבוד, לא מביאה לאדם עושר. אולי נקרא את לשונו של הרמב״ם. אתה מוצא רוב בני אדם מייגים נפשותיהם וגופותיהם בעמל ויגיעה כדי שיגיעו לו מעלה וכבוד. האדם מייגע כדי שיקבל לכבוד, אבל הוא יודע עדיין שזה לא משהו, לא ממלא את חדרי ליבו, ועדיין הוא שואף עוד ועוד ועוד לכבוד. לא זה מה שעושה את האדם מאושר. העושר האמיתי לא נמצא ברדיפה אחר הכבוד. חז״ל אומרים, הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. הרדיפה אחר הכבוד מותירה אצל האדם משקעים של שנאה, של בוז, של המשטמה, של עוינות, של היעדר אה, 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 לגיטימציה לשני ותופעת המרפקים ו, ולשון הרע ורכילות. רדיפת הכבוד זה מתכון לקריסה פנימית. האדם הצנוע, השלב, כן? זהו העשיר השמח בחלקו. אותו האדם שהוא אה, אה, מרוצה ממה שיש לו, נינוח, כן? הוא הרבה יותר מאושר. עכשיו, זה מתחבר לעוד נקודה נוספת. אתה בפרק קודם כבר דיברת על כך שהחומרנות או סיפוק צורכי החומר אינם מביאים את האדם למצב של עושר. במאמר שפרסמת ראיתי כתוב שלפי תעלתך לא רק שהחומרנות לא מקדמת את העושר, התעסקות מופרצת בחומרנות מקטינה את רמת העושר. הוכח בצורה מאוד מדהימה שאנשים שמדרגים על ערכים חומרניים כערכים חשובים מבחינתם, לוקים בהרבה מאוד תסמונות uh, uh, פסיכולוגיות, והם חשופים יותר להפרעות נפשיות. Mm. מהמבדקים הלאה, כי האנשים הללו הם יותר סובלים מפרנויה, כי 43% מהם סובלים מפרנויה, 40% מהם סובלים מנרקסיזם, ו-34% מתלותיות, 53% מהפרעות קשב. מסתבר יותר ויותר שרדיפה אחר חומרנות איננה ממלאת את חדרי ליבו של האדם. אתה רואה לפעמים פותחים רשת חדשה, אנשים מתפרצים וקונים ונכנסים ב... כן, היה מקרה כזה לאחרונה. כן? ובכן, מה, מה... זה פשוט עיוולת נוראית. הרי דקותיים אחרי שהוא יצא מן החנות... אין לו מושג מה הוא קנה. הוא ניצב מול שוקת שבורה, מול הרצון לנסות למלא עוד חלל הנפש הפנימית שנפערה בו, והוא לא ממלא את זה. הרכושנות, החומרנות, הוא אם כל חטאת. על זה אומר קהלת והנפש לא תימלא. אולי נקרא מה שכותב המסילת ישרים. משל למה הדבר דומה? אומר המסילת ישרים. לעירוני שנשא בת מלך, אם יביא לה כל מה שבעולם, אינם חשובים לה כלום. שהרי היא בת מלך, כך הנפש, אילו הבאת לה כל מעדני עולם, אינה כלום לה. למה? שהיא מן העליונים. הנפש של האדם, אומר הרמח"ל במסילת ישרים, היא מן העליונים. היא לא יכולה להסתפק. ברכושנות, בחומרנות. החומרנות לא ממלאת את נפשו של האדם, היא רק ביטוי לחושך הפנימי של האדם. אולי אפשר להביא דוגמה גם מהאחים הקדושים. ידוע הסיפור, האחים הקדושים, רבי שמלקה מניקלישבורג ואחיו רבי פנחס, שהם נכנסו פעם ל, ל, בשאלה למגד ממזריץ', והם שאלו אותו, יאמר לנו רבנו, הלוא כתוב במפורש, שכשם שמברכים על הטובה, כך מברכים על הרעה. מילא לברך על הטובה, אבל לברך על הרעה? איך אפשר לברך על הרעה? אמר להם המגד מזמזריץ' מי שייתן לכם תשובה זה יהודי שקוראים לו רב זושה. תלכו לרב זושה והוא ייתן לכם תשובה. הלך אותו יהודי, הלכו, הלכו אותם אחים קדושים ל, לרב זושה. הגיעו לכאן נפתולי דרך, הגיעו, והנה מגלים בשכונה שנמצא רב זושה במקום נידח, בבית מת ליפול, בית קפוא, בחוץ שלג, בפנים יוסף ספון לו, זושה. נכנסו פנימה, ואז זושה קיבל את פניהם בחיבה ובאהבה. שאלו אותו, רגע, רגע, המגד ממזריץ' שלח אותנו אליך, שתגיד לנו מדוע מברכים על הרעה כשם שמברכים על הטובה? יאמרנו לו רבנו, שלח אותנו אליך המגד ממזריץ', תאמר לנו רבנו תשובה. אמרו להם, רב זושה בכל, בכל uh, תימהון, אליי שלח אתכם? אליי שלח אתכם uh, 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 המגד ממזריץ'? אני? אני לא יודע מה זה רע, אני רק טוב. התבוננו מסביב וראו עד כמה הוא נמצא במחשכים כן. לכאורה. הבית רעוע, איך הוא חי. זאת אומרת שבעצם המושגים הללו של עושר, המושגים הללו של חומרנות, אינם מדברים לאנשים מרוממים ורציניים. אז מה היית אומר, מה הם הדברים שיכולים לחזק בקרב האדם את תחושת העושר האמיתית? אם זה לא כבוד, לא כסף. גם לא חופש כשלעצמו, מהם הדברים שכן יכולים לטעת באדם תחושה אמיתית, אותנטית של אושר, ולא רק איזה מקסם שווא שחולף כעבור כמה רגעים? יפה. האמת היא שזאת השאלה היותר ויותר רצינית. צריך לדון בה. בואו ונראה. מה הם הדברים שמביאים את האדם לאושר? כלל בסיסי אחד, דיברנו על זה, זה משמעות. נקודה שנייה זה תכלית. לא די בזה שאתה עושה חיים של משמעות, הנאה ומשמעות. אלא אתה גם חי על תכלית. יש לך תכלית, מה שהפילוסופים קוראים לזה, מבנים טליאולוגיים. יש לך למה לחיות, אתה יודע מה מצפים ממך בחיים. אתה יודע שיש לך תפקיד רוחני בעולם. זה ממלא את האדם בצורה בלתי רגילה. נקודה שלישית זה חיי משפחה. בכל המבחנים שנעשו הוכח שאנשים רווקים לוקים בהרבה, בהרבה מאוד בעיות רגשיות. אנשים שמתחתנים, הם מרגיעים להרבה יותר איזונים. המשפחה הוא גורם מאוד מאוד אה, מפרה. כמובן, אם מישהו יודע לנהל טוב את המשפחה, ישנם כאלה שהמשפחה, היא הורסת אותה. מקור לתסכול. מקור לתסכול. כמובן, שמי שמנהל טוב את חיי הזוגיות ואת המשפחה, זה מקור לאושר וסיפור אה, אה, גדול בחיים. נקודה רביעית, זוהי התחושה הפנימית של מימוש, מימוש ערכים. לא רק, לא רק אה, חיים על פי ערכים, אלא ממש מימושם. לעסוק בנתינה, לעסוק בצדקה. לעסוק בחסד, עזרה לזולת, פעילות uh, התנדבותית, היא ממלאת בצורה בלתי רגילה את האישיות של האדם. ברשימה הזאת אי אפשר שלא לומר שבעצם מה שהיהדות באה ואומרת, שהעיסוק בתורה זה המקום המרכזי של המזון הרוחני לנפש האדם. כשאדם עוסק בתורה, כשאדם עיין בדברי תורה, כשאדם לומד דברי תורה, יש משהו מגי כמעט מבחינה פסיכולוגית. זה הוכח בצורות שונות, משפיע על האדם בצורה בלתי רגילה. האדם מרגיש סיפוק פנימי, האדם מרגיש שהוא מתחבר למשהו שהוא הרבה יותר מכונן, משהו הרבה יותר גדול, משהו שהוא הרבה יותר עוצמתי. ציינת <תשאנת> מקודם את הקשר שבין עושר לנישואין, והייתי רוצה אולי לנצל את הרגעים האחרונים של התוכנית הזו. אם אתה יכול קצת להעריך את הדיבור, להרחיב את הדיבור בנושא הזה, מה באמת הקשר בין נישואין ועושר? באיזה אופן הדברים תלויים זה בזה? נעשו מחקרים רבים שגילו שככל שהזוגיות בנויה על מבנים של נתינה ועל יסודות של ערכים, או אז הבית צומח וגדל. יש אושר בבית. אבל אם הבית רץ על חומרנות ורכושנות ורדיפת התאוות, הבית, הבית מאבד את האושר שלו. אלו יסודות שהם מוכחים בכל מיני צורות, שאם יש רדיפה אחר חומרנות, החומרנות אולי גדלה, אבל על הציר במקביל קטן העושר בצורה דרסטית ביותר. זאת אומרת, זה ביחס הפוך. רדיפה אחרי החומרנות גורמת לפעולה הפוכה, לירידה באהבה, ירידה, ירידה בקשר הזוגי, בצורה בלתי רגילה. ובכן, כפי שאנחנו רואים ושומעים, הדרך לאושר היא בהחלט לא פשוטה. מה עוד שלצד הדרך האמיתית לאושר, כנראה ישנם הרבה הרבה מסלולי הטעיה. שמוליכים את האדם ליעדים מדומים, אבל אינם מספקים לו את העושר האמיתי. בפרקים הבאים בסדרה זו אנחנו נמשיך להתחקות אחר שורשיו של העושר, מה באמת גורם לעושר אותנטי, מה מרחיק אותנו מן, מן העושר הזה, ואנחנו נמשיך ונתלווה במסע הזה להדרכתו של הרב דוקטור דניאל נשיא. תודה רבה לך, דוקטור נשיא, שהתארחת אצלנו באולפן. נשתמע בפרקים הבאים בסדרה זו. תודה רבה לכם על הצפייה. כל טוב, היו שלום.